שלום, שמי אביגיל, והיום אנו נלמד יחד את יחידת הלימוד פלורליזם, סובלנות והסכמיות. אנו חיים בחברה רב-גונית המורכבת מקבוצות שונות זו מזו. בחיים יחד יהודים לצד ערבים, דתיים לצד חילונים. אפילו בין קבוצות הדתיים יש גם זרמים שונים ביהדות. אלו עקרונות עוזרים לנו לקיים חברה, לאפשר לקבוצות השונות לשמור על זהותן הייחודית, ובמקביל לשמור על בסיס מאחד ומשותף לחברה כולה. העקרונות הם פלורליזם, סובלנות והסכמיות. כפי שלמדנו בעבר, עקרונות אלו נמנים עם 8 עקרונות הדמוקרטיה, ביניהם שלטון העם, הכרעת הרוב, זכויות האדם והאזרח, שלטון החוק והגבלת השלטון. העיקרון הראשון עליו נדבר הוא עיקרון הפלורליזם. עיקרון הפלורליזם מבטא הכרה בזכות קיומם של קבוצות, דעות, השקפות, צרכים ורצונות שונים בחברה. הכרה בזכותן של הקבוצות השונות לבטא את השוני ביניהם ולפעול למען מימוש זכויותיהן וצורכיהן. ההכרה בערך הפלורליזם במדינה דמוקרטית מאפשרת לחברה המורכבת מקבוצות שונות ונבדלות זו מזו לשמור על זהותן הייחודית, תוך שמירה על בסיס מאחד ומשותף לחברה כולה. חשיבות עיקרון הפלורליזם באה לידי ביטוי בהכרה בשונות, בקיומם של מאבקי כוח, פיזור כוח השלטון ועידוד תחרות חופשית. אז מהם גבולות הפלורליזם? החוק. שלטון החוק. הפלורליזם אינו ערך מוחלט. כדי שכל הקבוצות יוכלו לחיות במדינה ללא אנרכיה, הן חייבות להסכים ביניהם על נושאים מרכזיים כמו צורת המשטר, כללי המשחק הפוליטי והנורמות בחברה. לא ניתן לממש בצורה מלאה את עיקרון הפלורליזם, משום שמימוש מלא פירושו אנרכיה. לפניכם התחומים בהם הפלורליזם בא לידי ביטוי. תחום כלכלי, תחום חברתי, תחום תרבותי חינוכי, תחום חוקתי מוסדי ותחום פוליטי. עיקרון הבא הוא עיקרון הסובלנות. הסובלנות מדברת על קבלת האחר, מתוך נכונות של האדם לקבל את השונה ואת החריג ולנהוג בכבוד כלפי האדם השונה ממנו בהשקפת עולם, דת, מין, גזע, צבע וכדומה. המילה סובלנות נגזרת מהשורש סבל, והמשמעות היא שעלינו לסבול את הדעות השונות והדעות שלנו ולא להתנגד לשמוע אותן. וולטר 1973 היטיב לסכם את הדברים בציטוט הבא: אני שולל את מה שאתה אומר, אבל אגן עד מוות על זכותך לומר את הדבר. חשיבות עיקרון הסובלנות במדינה דמוקרטית בא לידי ביטוי במימוש זכויות האדם והקבוצה, באפשרות לפעילות פוליטית חופשית, קיום אופוזיציה לשלטון ויציבות שלטונית וחברתית. עיקרון ההסכמיות, עיקרון האחרון שנלמד היום, הסכמיות מבטאת הסכמה רחבה ככל האפשר בין אזרחי המדינה בעניינים מרכזיים הקשורים למדינה ולחברה, כגון צורת המשטר, הסדרי השיח הפוליטי, יחסי דת ומדינה, במטרה לחיות יחד מבלי לוותר על חילוקי הדעות ביניהם. קיימות רמות שונות של הסכמה: שלטון, צורת המשטר, מסגרת המדינה. חשוב לציין שככל שעולה רמת ההסכמה בנושאים המרכזיים, כך גדלה רמת יציבותה של המדינה. לסיכום, יחידת הלימוד. אז מה למדנו? פלורליזם, מילת המפתח היא הכרה. הכרה בשונות, הכרה בזכות של כל קבוצה, למען מימוש זכויותיה. סובלנות, מילת המפתח היא קבלה. קבלת האחר למרות השונות, למרות אי הנוחות. הסכמיות, מילת המפתח היא הסכמה. להסכים בנושאים מרכזיים. בין עקרונות אלה נוצרים קשרי גומלין, כאשר הקשר בין סובלנות לפלורליזם מבטא את התנאי למימוש הפלורליזם באמצעות אימוץ הסובלנות כערך על ידי המדינה והחברה. הקשר בין הסכמיות לפלורליזם, הסכמיות בא לידי ביטוי בהסדרים, בהסכמה בכללי המשחק הפוליטיים, המאפשר לחברה פלורליסטית להתקיים ולפעול כחברה מגובשת למרות חילוקי הדעות בין הקבוצות השונות בחברה. לסיום, תמונה אחת שווה 1000 מילים.